שלום הלומדים, שלום הלומדות. האם אפשר לקבל כסף מקרן הידידות? ששמה המלא היא קרן ידידות נוצרית יהודית. בוודאי שלא. וזה בגלל שלוש סיבות שכל אחת מהן מספקת. קודם כל, לא צריך להיות קבצן, לא צריך להיות שנורר. צריך לפתור את הבעיות שלו בעצמו. לא מדברים במקרה יוצא דופן של פיקוח נפש ומחלה נוראה וכו' וכו'. באופן כללי, אנא לא להיות קבצן. דבר שני, לא להיות קבצן מכסף גוי, שנורר. זה חילול השם. זה נקרא בגמרא אוכלי דבר אחר. כלומר, אוכלים חזיר. זה כמו לאכול חזיר. שלישית, לא לקחת כסף מאלה שאנחנו יודעים בהחלט שיש להם מטרות לנצר אותנו. לאורך כל הדורות, הגויים ניסו לנצר אותנו, פעם בחרב, פעם בגירושים, פעם בעינויים, פעם הכריחו אותנו לשמוע הרצאות שלהם בכנסיות וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו יודעים את זה, זה לא חידוש. ועכשיו מנסים לחדור לכל המערכות על ידי מתנות יפות, אנחנו יודעים, הכל פתוח באינטרנט, אלה החלטות שלהם. לאט לאט, חודרים, סימפטיים, נחמדים, במיוחד פונים אל מוכי הגורל. לכן ודאי אסור לקבל את הכסף הזה חס וחלילה. שלום.